טוב, אז בואו נראה כמה גשם ירד לנו ולמה היה את כל הבלגן הזה באזור ההר. תראו את הכמויות האדירות שירדו בירושלים, המנצחת הגדולה, 138 מילימטרים. הכמות בכל העונה, בכל עונת החורף, זה 537 מילימטרים. זה מה שירד ביומיים, זו כל הכמות, וזה מסביר היטב את כל התמונות שראינו היום מירושלים, ואת השיטפונות שהיו, ואת ההצפות המקומיות. גם בצור בערי ירושלים, 119 מילימטרים, והחלוקה היא לא ברורה כל כך, כי נחשון בשפלה הפנימית, 92 מילימטרים, בצפון 85 מילימטרים, תל אביב לא משהו 21, אבל תראו מה קורה במעלה אדומים, ממש ככה לגבול עם המדבר, 84 מילימטרים, כמות מדהימה. טוב, בואו נראה מה צפוי לנו הלילה. הכל נרגע בצורה משמעותית, הגשם הלילה התמקד דווקא במרכז ובדרום, פחות בצפון. טמפרטורות ממשיכות להיות מאוד נמוכות, 3 עד 4 מעלות בלבד בהרים, לאורך מישור חוף 9 עד 12, בצפון הנגב 8 מעלות, באילת 10 מעלות. מחר הגשם יתמקד גם כן בדרום, לא מאוד חזק, מדובר בגשם חלש אפילו מקומי. הנה הטמפרטורות מחר עולות באופן יחסי להיום, אבל עדיין קר מהרגיל, 9 עד 10 מעלות בהרים, 14 עד 16 לאורך מישור חוף, 14 בצפון הנגב, 18 מעלות באילת. והתשקיף שלנו מראה לנו שאנחנו לא נפרדים מהגשם, מחר אמנם זה נחלש, אבל בשבת הוא שוב מתחזק בצפון במרכז, ראשון נחלש, שני שוב מתחזק בצפון ובמרכז, וממשיך גם ליום שלישי, למרות שאנחנו כבר בחודש מרץ ואמורים להיפרד מהגשם.